עם פוקימונים קצת. אוקיי. זה שייני! אומייגאד! איתה נראית לי מוזר! איתה נראית לי מוזר! אני לא מאמין, דוד! אני לא נוגע בה, דוד! אני לא נוגע בה! אומייגאד! קדימה! מצב שייני, let's go, dude! שייני ראשון ב-let's play! זה לא קרה לי, בויז? זה לא קרה לי? מאז סילבר וגולד. למצוא שייני במשחק.